אנחנו נזמין אותך, בוודאי, מה חשבת? יחד עם עדי איתן, בעזרת השם. היא הבעלים של חברת פרי שוק, ואחראית על... איך? פרי שוק. ואחראית על כל מה שאנחנו רואים כאן. איפה זה? שואל ארקדי דוחי? היה יותר, אבל ארקדי... אני גנבתי פה כמה ענבים, אני אומר לך. אנחנו ניתן לך, ארקדי, עליהם. זה הטופ. זה טופ. אוקיי. תתני לי לא את זה, תתני לי טלפון. בטח. אני בא עם מסעית, אני רוצה את הענבים. אתה לא צריך לבוא, זה מגיע אליך עד הבית. אתה בדיוק דיברת על דברים טובים שקרו בשנה הזאת של הקורונה. רגע, איך תזכרי איתי? כי בישראל בכל זאת צריך קצת. אנחנו נעביר את הפרטים בהפקה, לא תהיה לך דאגה. מה קורה כאן על השולחן היפה? אז ככה, חברת פרשוק למעשה זו חברה שהוקמה עם פרוץ הקורונה, עם משבר הקורונה. כשחשבנו איך אנחנו מתייעלים, הייתה לנו חברה, עדיין יש לנו חברה של שיווק פירות וירקות, אבל השוק המוסדי. ובין לילה נסגרו כל המסעדות, האולמות, הבתי מלון, העבודה שלנו ירדה. אמרנו, אנחנו לא רוצים לסגור ולא רוצים לשלוח משפחות הביתה. מה עושים? חברנו למשפחת חקלאים מהצפון, משפחת בנדור, חקלאים משנת 1980, שגם אחראים על כל מיני גידולים מיוחדים. וביחד הקמנו את המיזם הזה, פרשוק, שלמעשה בלחיצת כפתור מאוד פשוטה מאתר אינטרנט, אתה מזמין לך סל, של פירות וירקות, ועכשיו הוספנו גם מעדניה עם כל מיני דברים מיוחדים, מגיע אליך עד הבית באותו יום. באיזה מקום בארץ? אנחנו יושבים במושב זיתן. אה, במושב זיתן. לא, אני גרה בטרובה. אנחנו יושבים במושב זיתן, זה במרכז הארץ. אנחנו כרגע מגיעים גדרה חדרה, עם שאיפה להתפרס יותר. מה, אני שוכם? ולקראת פורים, בדיוק. זהו, לקראת פורים הבאנו איזושהי בשורה קצת יותר בריאה. חוץ מהממתקים והשוקולדים והאוזני המן, שזה כולם בפורים אוהבים לקבל. הכנו גם מארזים מיוחדים שהם גם לאוכלוסיות שהם קצת, בדרך כלל, זזים הצידה בהקשר של פורים. כמו למשל, ללא גלוטן, צליאקים. בבקשה, אלעד. שיעורי בית, אני יודעת, אלעד, שאתה... אז מה יש במשלוח מנות? אם ארקדי ישיר לך, הוא מתחתן לך. לא, לא רק פירות. ישיר, הוא ישיר וישיר. רגע, מה המחירים? או שפה לא מדברים? כבר הגענו למחירים. לא, אנחנו רק רוצים לדעת מה יש במשלוח מנות. הוא פשוט באמצע הזמנה. זה משלוח מנות שמבוסס על פרי וירק. המשלוח מנות יכול להיות מורכב גם מפירות וירקות, וגם מכל מיני מוצרי מעדניה. למשל, אוזני אמן שהם טבעוניים, אוזני אמן ללא גלוטן, אוזני אמן ללא סוכר. ממרחים מיוחדים שאפשר להכין איתם כל מיני מטעמים לפורים. יפה. המגש הקטן הזה זה איזושהי תוספת לילדים, שהם לוקחים איזה משלוח מנות כזה חמוד, אז מוסיפים לו גם מגש כזה של ירקות ופירות. זה טבעוני. כמה חכם וחשוב. זה בריא, זה טעים, הילדים... ארקדי, אני רוצה כזה. לך, בבקשה, אודי. וואו. חברים, אתי, איך משיגים אתכם? עדי, סליחה, איך משיגים אתכם? יש לנו אתר, אני מקווה שהאתר יופיע פה. פרשוק, לחפש. כמובן, תחפשו אותנו, תמצאו אותנו. אנחנו באמת תוצרת חקלאית. עדי, איתן. לקוח חדש כבר בטוח יש. תודה רבה. טוב, הסופש הזה, עם דגש על מחר, כי...